אמן. חיים ברוך יהודה בן רב דוד צבי, בשם חברה קדישא חסידים ירושלים, בשם כל המשפחה, הקרובים והידידים, אנו מבקשים ממך סליחה ומחילה, שמא לא נהגנו ככבודך הראוי בטהרה, בנשיאת המיטה, בקבורה ובתיקון הקבר. החברה קדישא נהגה איתך כמנהגי ירושלים עיר הקודש, וכל מה שעשינו היה רק לכבודך. חיים ברוך יהודה ברב דוד צבי, ויהיינה מליץ יושר עבור האלמנה, עבור כל יוצאי חלציך, כל המשפחה, כל הקרובים והידידים, ועבור כל כלל ישראל. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יחזק את כל המשפחה מהכאב הגדול, ויאמר לו צרותינו די, ובמהרה יקוים דברי הנביא ישעיהו, בי לעמו ולנצח, ומוחו עדינו אלוהים דימה מעל כל פונים, וחרף עמו יוסר בירחו לאורץ, בי עדינו דיבר, ובא לציון גואל במהרה בימינו, ונאמר אמן, איך בשלום, ושנוח בשלום, שמו את לגרול בו לקץ היום, מספד החבילו מחד. נא להתקשר עכשיו רב נוחם, רב נוחם עכשיו תגיד מילים, איפה רב נוחם? דלמון אין נזיקים עשו סוף נהיין, אבל אשתי זה מי ששם אבן לתוך הקבר שאני אחים יד שמאל אני לא אעריך בדברים דלמון, אני ודלמון כיוון שהרבה לפני שהוא נהיה חולה הוא אמר לי שהוא מבקש לא לדבר עליו יותר מדי רק אני אומר דבר אחד שהוא אמר לי אותו לפני שבוע וחצי שזה ה... נקרא לזה, זה היה המציאות של החיים שלו ואת זה הוא מבקש שנמשיך כל אחד ואחד כמה שאנחנו יכולים הוא אמר לי שהצרות של עם ישראל מאוד מאוד מתגברות וכמעט כמעט אין מה לעשות אמרתי לו, נו, מה כן יש לעשות? אז הוא אמר לי, אהבת ישראל דבר אחד זה יכול להחזיק כנגד כל הצרות שמגיעות, אהבת ישראל. ואם אנחנו מדברים על חיים, אז דבר אחד הוא היה, אפשר להגדיר אותו מתלמידיו של אהרון. אוהב את הבריות ומקרבה לתורה. לא משנה מי זה, מה זה, מאיפה הוא הגיע, איך קוראים לו, מאיזה עידה הוא נמצא, איפה הוא עבר, איפה הוא התגלגל. ברגע שהוא היה מכיר בן אדם, דבר ראשון, אוהב אותו ומקרב אותו לתורה. אוהב את הבריות. ומקרבה לתורה. הוא סיפר לי פעם שהגיע אליו, הוא היה מכניס רוחים בשבת, שבת קודש, ודאי תהיה מליצה בעדו בשמיים, כיוון שהוא, כל העניין שלו היה סביב שבת, לכבוד שבת קודש, כל החיים מסתובב סביב לכבוד שבת קודש, והכנסת אורחים. אז פעם אחת הוא סיפר לי שהגיעו אליו שני אורחות ויושבות בשולחן. ואז אחת מהן מגיעה, היא דופקת בדלת, אבל לפני שהיא נכנסת, אומרת, אפשר לאכול פה? כן, אפשר לאכול פה. אבל אני לא שומרת שבת. אמרתי לך לשמור שבת? לא צריכה לשמור שבת. את רוצה לאכול איתנו סעודת שבת? בואי, תיכנסי פה. אחרי זה היא אומרת, אבל אני גם צריכה לקבל שיחות טלפון. אמר לה, אמרתי, יכול לקבל שיחות טלפון? בואי, תיכנסי. היא אמרה, בטח אני אכנס, אבל ברגע שיהיה איזה שיחת טלפון, בטח הוא יאותת לי לכיוון החוץ. היא התיישבה סעודה שלמה, והיה שם כמה בעיות. אבל הוא לא אמר לה שום דבר. אחרי זה היא אמרה, אוף, הפסדתי בהתערבות עם חברה שלי. אני אמרתי לה שאין כזאת מציאות, לא יכול להיות שעדי, שיש יהודי שיכניס אותי, אפילו שאני מתנהגת הפוך ממנו, לא יכול להיות, והתערבתי איתה, והגעתי ואני רואה שאתה קיבלת אותי, ממש כמו הסיפור עם הלל הזקן. למה? כי אצלו לא היה אכפת לו מה שאני עושה, אכפת לו רק דבר אחד, הוא יכול לאהוב את הבריות ומקרבה לתורה, וזה מה שהוא מבקש, כל אחד שרוצה שיושאר בינינו, כמה שנתחזק באהבת ישראל, על ידי זה אנחנו נזכה לקיים את הדרך שלו. נגיד פה איזו תפילה פה, לזכות לאהבת ישראל, שזה יהיה לעילוי נשמתו. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתיטב בינינו אהבת חינם, אחווה, שלום ורעות, וסלק שנאת חינם מבינינו, והרינו מקבלים עלינו מצוות עשה מהתורה של ואהבת לרעך כמוך,
והרינו אביאים כל אחד מבני ישראל כנפשנו ומעודנו. אנא אדוני ראנה ועודיינו והצילנו מיצרנו, מכל וסלח וכפר לנו חטאותינו עוונותינו ופשעינו. תזכנו לשוב בתשובה שלמה לפניך, ושבור עול הגויים ועול הגלות מעל צווארנו, והולכנו מהרה יחד שבטי ישראל גאולתנו. השיבנו אדוני לך ונשובה, חדש ימינו כקדם, יהיו לרצון עברי פי, והגיעו נביא לפניך אדוני צורי וגואלי.